אני מסכימה איתך, אבל את צריכה להסכים איתי גם על דבר אחד. בן אדם כמוני, שלא נחשף כמוך, כן, לדברים כאלה בחיים. עוד פעם, אמרתי לך, אין לי חברים, אין לי זה. הדבר היחיד שיש לי חשיפה לזה, זה ההרצאה הזאת. את צריכה גם לתת מספיק קרדיט לאנשים כאלה, בתור אחת שגם גדלה רגיל, ואתה חי רגיל, ואבא שלך היה בעלים של מפעל לנקניקיות. נקניקים. צריך יותר מבן אדם אחד, ויותר מרק את מספרת לי. לא, אני לא אשכים אותך. אז אני אומרת לך שכן. לך, עבורך, גרי אורובסקי, עם כל הכבוד. כמה אנשים בבית הזה נהיו טבעונים? הוא גם מדבר על זה. כמה אנשים בבית הזה נהיו טבעונים בעקבותך? ככה, מה שקרה תוך שבועיים או שלושה, ולא נכנסתי בשביל לתוון אנשים בתוך הבית, נכנסתי בשביל הרבה דברים, זה היה ככה. אורטל הפכה להיות טבעונית. על אחי יש לנו פה סיפור ארוך טווח. אני מסתכל על זה הפוך. רגע. מרטין הפסיקה לאכול פרות ועגלים. אני לא יודעת היום מה היה איתה, היא יושבת ומדברת איתי תמיד בדילי, לא כשקוראים לה דברים, על מה היא עכשיו לא יכלה לאכול, מה אחרי זה לא יצריכה לאכול, וזה בחודש שאני נמצאת בבית, כשאנחנו נמצאים בסיטואציה של 24 שעות ביממה אחד עם השני, שמגיעים לפה הרבה מאוד דברים, ואני לא יכולה להסכים איתך, מהסיבה הפשוטה שבכלום זמן, מי שרצה לעשות איזשהו שינוי עשה, ויחד עם זאת, גם אחרי 3 חודשים, אחרי 4 חודשים, או 5 חודשים, אני עדיין לא אבוא בטענות למי שלא עשה את השינוי. סבבה, והמסקנה היא כזאת, שרוב האנשים לא עשו את השינוי הזה בגלל שאת באת ואמרת להם, את מבינה את הרעיון? לא, זה ממש לא נכון. אבל זה מה, זה עובדה? לא, זה לא עובדה. זה כן עובדה. את לא יכולה לדעת את זה. והעובדה היא כזאת שמובן אצל אנשים. לא, לא את מה, אני רק אומרת שאני... חוץ מזה, תקחי אחריות עלייך, מה את מפילה את זה? לא, אני רק מגיעה לך דוגמה. איך את מפילה? מאיפה הבאת את זה? נראה לך אני מפילה את זה עליך, אני רק מסבירה לך שאת צריכה להסכים שבשביל לעבור כזה תעל... אני לא מסכים. זה לא נכון. לא אסכים. לא, זה כבר לא... אז אני רואה. את מבינה ככה את מגדירה את זה. לגמרי. בן אדם שאחרי שהוא יודע את העובדות, הוא כבר אמור באיזשהו מקום, אני לא מדברת על מה את אוכלת, על מה זה עושה לך בפנים. אני לא יודעת מה זה עושה לך רגע, בפנים. רגע, שנייה. זה שלך, זה לא שלי. שנייה, זה תוקפני מדי. אם דברת איתך עכשיו... לא, לא זה תוקפני בהדדיות. זה לא תוקפני מדי. שאתה מדברת איתך על הנושא הזה, את לא מפתחת איזו רגישות? ברור שכן, אבל זה לא קשור. לא, לא, זה לא כזה ברור שכן. אחי, למה אתה מדבר איתי כשאתה, אתה זוכר מה אתה עשית? אתה נהיית בחזרה רגיל כמו שהיית. אל תפריע אותי לאיזה אחד. לא, אבל אתה מדבר איתי כאילו, אני לא מפתחת רגישות, תגיד. אנא, רגע, רגע. אנא, אבל בזה אני... מי אמרה לך שאתה פונה את רגישות? סליחה, אנא. אנא, מה יש לך? לא עושה מגננה. רגע, רגע. לא, אתה שואל... לא, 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 כאילו אני רוצה... אולי אני אנס אותו. בוא נגיד לי, מה אתה מדבר? אני רוצה להסביר לך משהו. כן. אני רוצה להסביר לך משהו. מה כן? כן, מה זה מה? מה זה מה? לא אמרתי לך, אנה, את לא זה, את לא זה. אני אומר לך מילים פשוטות. כשמדברת עכשיו, את פתחת רגישות? אני שמעתי את כל השיחות האלה, זה לא... מה יש לך? מה את עונה לי ככה? שתעני לי בכן ולא, אני מסתכל. ברור שיש לי רגישות, למה? אני לא בן אדם, אני לא רגישה לדברים כאלה. לא הבנתי, איך פתחתי ויכוח עכשיו? כי אתה אומר... שאלתי אותך שאלה, אני מדבר איתך. את לא מפתחת רגישות לדברים כאלה? כן, ככה, אמרתי לך את זה? בדיוק ככה. אז אני מתנצל, אני שואל אותך עוד פעם. כשטל מדברת איתך עכשיו, את מפתחת איזושהי רגישות לנושא? ברור. אז זה מה שהיא בסך הכל אומרת לך, שככה זה מתחיל. זהו. אבל מפה עד ללקחת צד ולעשות את זה, יש פה מרחק. קחית הזמן. זה אחריות שלך. סבבה. המרחק תלוי רק בך. אבל את זה אני אמרתי מהמשפט הראשון. המרחק תלוי רק בך, אנה. אנא, את לא מקשיבה. זה לא תלוי באף אחד אחר, את לא צריכה לשמוע עוד 1,000 אנשים שיגידו לך. זה לא קשור, אני רק מנסה להביא דוגמה. מה זה קשור, אלדד? אנא, את זה אני אמרתי במשפט הראשון, את נמצאת במגננה מטורפת, ואת זה אני אמרתי במשפט הראשון, אני מכבדת תהליכים. אני בעצמי עברתי תהליך לא קצר. אני לא באה לבן אדם ואומרת לו, אוקיי, תקשיב, עכשיו, אחרי שאתה יודע שטו-טו-טו-טו-טו, איזה קטע שאתה לא טבעוני. אני לא אומרת את זה. את יודעת כמה הסברה? שנייה, תקשיבי. אבל מצד שני, את אומרת לבן אדם, אתה רוע, אתה רוצח, אתה ככה, אתה ככה. את שמעת את זה אומרת למישהו דבר כזה? לא, את אומרת את זה בעקיפין. לא, את אל תכניסי לי מילים לפה. את שמעת אותי אומרת את זה? עכשיו בשיחה אמרת את זה. אני אסביר לך שוב את מה שהתכוונתי. לא בבית האח הגדול אחרי חודש שאנחנו ביחד. יש אנשים, יש לי מתאמן, שהיה מתאמן שלי הרבה מאוד זמן. אחרי שנה בערך, לא, אחרי 8 חודשים, אני חושבת, זה היה משהו כזה, אמרתי לו ככה, אנחנו יותר לא מדברים על בעלי חיים, אתה לא נכנס איתי לשיחות האלה, אני לא עושה לך הסברה, לא לוקחת אותך לשום מקום, אין שיחות יותר. למה? לא יכולה לשמוע זיוני מוח. כן, ככה, ככה, ככה. אמרתי לו, אתה כבר החלטת, לדוגמה, עם אחותי, אני לא מדברת על בעלי חיים, אחותי הגדולה. למה? לא יקרה. אני חושבת שלא יקרה. לא מבזבזת עליה
סליחה, לא מבזבזת עליה זמן, לא רוצה להתעצבן, שום דבר. יש שלב, כן, כמו הבחור הזה שהתאמן אצלי, שאמרתי לו, אני לא מעוניינת לדבר על זה יותר, כי אם זה לא יקרה, חבל לי על הזמן, לא רוצה את זה. אחרי שנה הוא הפך להיות טבעוני, היום כל המשפחה שלו טבעונית, אשתו, יש לו 3 בנות, כולם טבעונים. לקח לו זמן. בן אדם שיודע את כל העובדות, ואחרי זה אין לי פרק זמן, אני לא שמה, אוקיי, עכשיו בתאריך אני לוקחת, הסברתי לך, זה, אין לי כזה דבר. אבל אם בן אדם באיזשהו שלב לא עושה את השינוי, כן, זה כבר רוע. אני אפילו לא מתבלבלת כשאני אומרת את זה. וגם אני יכולה להגיד לך, אני אראה אותך עוד 3 שנים, את לא תהיה טבעונית. אני אגיד לך, מותק, את בחורה רעה. רעה אבל. למה? כי את מודעת לסבל שאת גורמת למישהו, ולא מדגדג אותך אפילו. ומה הכי מצחיק? שזה קל להיות טבעוני. תהליך קורה כמעט לכולם. אנשים יספרו לך, בהתחלה יש כאלה שמפסיקים בהתחלה רק יונקים, ואחרי זה הם מפסיקים רק חלב, לא גבינה. יש כאלה, אבל מה שצריך לזכור, גם כשאתה לוקח את הזמן ובתהליך, שכל יום שאתה מחכה, וזו הנקודה שבה אני הפכתי להיות טבעונית, שאמרתי, די, אני כבר פה מתרצת, כי אני כבר יודעת הכל, ואם אני עכשיו לא אומרת, היום, ועשיתי את זה בגיל 32, אם אני לא אומרת לעצמי, עכשיו זה לא יקרה. אמרתי, די, אין פה מקום לתירוצים, ואני מדברת רק עליי, אני לא מדברת על אף אחד אחר. עברתי תהליך לא קצר, פגעתי בבעלי חיים עוד הרבה זמן אחרי שידעתי, אני הפסקתי בשר ואני אכלתי הרבה יותר גבינות וביצים, שאלה תעשיות הרבה יותר נוראיות מתעשיית הבשר. אני לא מבוטרת לעצמי גם, אבל אני לא מבוטרת לעצמי בהרבה מאוד דברים. זהו, אבל זה אמרתי לך מהמשפט הראשון. בסדר, אבל כל מה שאת צריכה להבין שאצל אנשים, רוב האנשים זה תהליך, זה לא קמים. אני לא אמרתי שלא בשום שלב. אמרתי, האנשים היחידים שאני מקנה בהם זה אנשים שהוא תובנו על ידי גרי אורובסקי. זהו. מעריכה אותם עד הקצה. אין לי יותר הערכה מאשר אנחנו קוראים להם טיבו גרים. בן אדם שינה חיים שלמים. ובתכלס, כשאתה מבין כמה זה קל, אתה אומר איזה באסה שלא עשיתי את זה קודם. אין טבעוני אחד שלא יגיד לך את זה. זה קל. למה לא עשיתי את זה קודם? אתה באמת חוסך בחיים וסבל. זה חובה מוסרית. זה אם כל אחד היה יודע שמישהו אחר סובל, את יכולה לראות באמת לראיה כל מיני דוגמאות של אנשים שרואים סבל בעיניים שלהם. עכשיו היה על חיילי גולני, שראו עגל גוסס. מה את יודעת איך הם עזרו לו? היה על זה בעיתונים. תכנס לה, תבקש. והשקו אותו וזה. מה את חושבת שהחיילים האלה אוכלים בצהריים? צחי, צחי, צחי. ברור, לא, זה צבוע. אח שלי, תקשיב. לא. זה לא צביעות, אנא. דבר איתו על המזגן. כשאתה רואה את הסבל, אתה כבר לא יכול להימנע ממנו. הכבשה הזו שנפלה מאוניית מסע באילת, הוציאו ספינות, שילמו עליה מכס, הכל עשו כדי להציל אותה. אף אחד מהם לא היה אפילו צמחוני. כי כשאתה רואה סבל, אתה לא יכול לקחת בו חלק. מרחיקים את זה מאיתנו. מרחיקים את זה מאיתנו בכוונה. בגלל זה התחקירים זה דבר כל כך קשה. פעם הייתי יכולה להיכנס לכל רפת בקלות, ולכל בית מטבחיים היה לך את נקודת הצפית בלי בעיה. היום יש לך 50 מצלמות אבטחה מסביב, גלאים בכל לול. אני מדברת לך על אבטחה כבדה, כי הם לא רוצים שהאמת הזאת תצא החוצה. זהו. זה מה שאני להגיד. אבל לא להכניס לי מילים לפה. לא באמת? חנסת מילים לפה, מאיפה כל זה? כל כך מוקדם? כי אני אף פעם לא אמרתי שאני לא... אני אוכל בננה. שאני לא מקבלת תהליכים. זה הדבר הכי לא נכון להגיד עליי. בגלל זה לא, אני יודעת, בגלל זה אני לא הבנתי מאיפה הבאת את זה. אני לא אמרתי את זה בשביל... היא לא הביאה, אנה, את פשוט היית במגננה בשביל להקשיב. כאילו, אוטומטית, איך שדיברת, נכנסת למצב כזה, כאילו איך שהתיישבת, היא אמרה לה, מה זה, מה את אוכלת? בכלל לא דיברנו על זה. לא, על מה אתם מדברים? על מה? מגננה. דיברת עם טל, כאילו היא כועסת עליי פה משהו. אני דיברתי אלייך, כאילו את כועסת עליי? אני ניסית להגיד לה, טל, תביני אותי, ממש זה היה ככה. לא, זה אפילו לא היה ככה. אז איך זה היה? זה נקרא מגננה. מה אמרתי? כאילו אמרת לה, טל, אפשר לעשות הליך, ואומר לך, לא, עכשיו תהיה איזה. לא הבנתי למה הגעת לפינה הזאת ישר. אני לא זוכרת למה אתם מתכוונים. אבל את הבנת למה אני מתכוונת. אבל אני הבנתי את זה מההתחלה, אנה. את לא הבנת. הנקודה היא שיש לזה שורה תחתונה, והשורה התחתונה היא כזאת. את לא היית עושה את זה בעצמך, את לא היית מוכנה שיעשו את זה לך, לא היית מוכנה שיעשו את זה לכלב שלך. ואת לא היית עושה את זה בעצמך. ואת צריכה להבין, כל אחד צריך להבין,
שברגע שהוא פותח את המקרר, הוא עושה את זה בעצמו. הוא היד שאוחזת בסכין. ויש מושג כזה שנקרא לקחת אחריות. זהו. ואין פה מה להשוות את זה לאישון, אין מה להשוות את זה לחזרה בתשובה. אני מבינה את מה שאת אומרת מבחינת תהליך, כאילו בראש או משהו כזה. נכון, יש... זה תהליך בראש, אי אפשר להגיד שלא. אני מבינה את מה שאת אומרת, אבל יש הבדל שאותו אי אפשר, שזה בין זכות הבחירה עלייך ועל גופך, לבין חיים של מישהו אחר. אם אחת הבנות שלך יום אחד תקום ותגיד לך שהיא לא רוצה להיות יותר תקווני. זאת תהיה אכזבת חיי. מה אתה עשי? מה אני יכולה לעשות? מה אני יכולה לעשות? לא תתעלם. להוציא לה בשר מהפה בכוח היא לא תעשה. לא, אבל את לא מדברת עם אחותך כי היא לא טבעונית. לא, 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 לא. זה לא שאני לא מדברת איתה על בעלי חיים. אני לא מדברת איתה על זה. אין לי טעם. היא כבר יודעת הכל. אני אחותה. כאילו, דברים שלנו מגיעים לתקשורת, אני נמצאת באח הגדול מן הסתם בגלל הדבר הזה. הם רואים האח הגדול. אני על זה לא אבזבז על היום. ולא כי אני לא אוהבת אותה, ולא כי בעלי החיים לא חשובים לי, אלא כי יש אנשים שאני באמת כבר, למרות שתקשיבי, הופתעתי רבות בחיי. אנשים שכאילו היו צורכים, אני אוהב בשר, כאלה שהיום הם טבעונים אקטיביסטים. אי אפשר לדעת, אבל יש אנשים שאני כבר די, עייפה מ... אין לי כוח.